טוב, אז ברוכים השבים לפודקאסט שלנו, כלא דמיוני. אנחנו היום שוב עם אורי, שהצלחנו להביא אותו לפרק שני. נכון. זה היה, אני כאילו באמת עד הרגע האחרון חשבתי שהוא לא יבוא, לכן גם אפילו כבר העלינו פרק אחר, אבל בסוף הוא יכל. אז הנה הוא. כן, לא יכולתי לסרב, וגם התוכניות השתנו, אז אני ממש שמח שזה יצא לנו. כן, נהנית בגדול בפודקאסט, נכון? כן, ברור. באת כי היה לך כיף. כן, מה? יופי, זה חשוב לי לבדוק את זה. ההורים שלי גם הקשיבו, אמרו, בוא'נה, יש שם דברים שלא ידענו. זה מאוד מסקרן. אפשר, כאילו, באמת אני חושבת שכל מי שעושה משהו כזה, הוא מביא פה דברים שלא יצא לו להגיד לעולם, לספר לעולם בכלל. בגלל שאת שואלת את השאלות הנכונות. זה הכל אני. זה הכל את. רק בזכותי. אז למי שזוכר, בפרק הקודם דיברנו על המסע של אורי סביב ריצוי, סביב ה-nice guy, המסע שהוא עבר כזה להשיל את המסכות הגבריות, והגענו ממש לנקודה שבה הוא הגיע כזה למקסיקו וחווה שם מלא, כאילו, בגדול עשית שם דברים שלא ממש נכנסנו לעומק שלהם, אבל כן הזכרת משהו על ריטריט שתיקה וויפאסנה, נכון? ככה זה נקרא. מה עוד היה שם? חדר חושך וכל מיני דברים כזה. כל מיני אנשים כאלה ואחרים. כן, כזה מלחיצים, לא נקברת חי או משהו כזה, נכון? לא, את זה עוד לא עשיתי. כן, כן, יודעת שזה גם, זה נשמע בג'אנר, נכון? כן, אני מכיר, יש לי חבר שעשה את זה. זה מזעזע ברמות. כן. כן, אני שמעתי על זה שעושים, יש במצרים איזשהו ריטריט כזה. לא, גם בארץ, קוראים לזה קבורה אינדיאנית, וקוברים אותך איזה מטר ומשהו מתחת לאדמה, אולי 2 מטר, ואתה נושם עם קשית. כן. אז עוד לא עשיתי את זה, אבל... אתה שוקל? לא, נראה לי שאני בסדר. אתה יודע שיש אנשים שמתו מזה. לא, לא שמעתי. אז אני שמעתי שהיו בזה המון פשלות. כן. דברים שאתה לא רוצה לפשל בהם. ממש לא. זה גם... מעניין אם אתה יודע מה הערך של זה, כי נשמע שאתה מבין את הערך של סבל. תראי, זה ערך של סבל, ואני מדבר על זה בקורס גברים שלי, האמת, לפני כמה שבועות, על הערך של ליצור קשר עם המוות. בעצם אנחנו, כאילו, בייחוד בחברה המערבית, כאילו המוות הוא משהו שקורה למישהו אחר, נכון? אז זה כאילו, אנחנו לא רואים גופות, אנחנו לא זה, כאילו, אנחנו נחיה לעד, שמים בוטוקס בפרצוף כדי להישאר צעירים וצעירות. אז אני חושב שהטקס הזה פשוט מביא אותנו למוות, לפגוש את המקום הזה שאני הולך למות, ואז המוות הוא בעצם מה שהכי מקדש את החיים. אז זה מה שהייתי אומר על זה. וואו. לפי דעתי. עמוק. כן? מפחיד. אנחנו בעניין של עומק. נכון. כן, אני שמעתי בדיוק את זה. ממי שסיפר לי על זה, שזה באמת רעיון כזה של לפגוש את המוות, וגם באיזושהי צורה לקבל אותו, ולא לראות אותו אפילו כמשהו רע בכלל, שזה באמת פה קצת קשה בתרבות של היום. כן. בטח שזה גם מישהו שאתה ממש אוהב, שאיבדת, כאילו, האם אפשר להצליח להסתכל על זה באמת בצורה חיובית? תראי, זה משהו שאני חושב שהוא חשוב שכולנו נבין, שכולנו הולכים למות. נכון. וגם אני וגם את, ברגע הזה שאנחנו יושבים פה ובוחרים להעביר ככה את הדבר היחיד שיש לנו, שהוא זמן ונוכחות, אז המוות מתקרב, הוא בא. אנחנו לא יודעים אם הוא ממש רץ בצעידות ענק, ששבוע הבא, חס וחלילה, או עוד 50 שנה, אבל בטוח שאנחנו מתקרבים אליו. אז ההבנה הזאת זה כזה... איך אני רוצה לבלות את הזמן שלי? איך אני אדבר עם בן זוג שלי או בת זוג שלי, אם הייתי יודעת שאני הולכת למות? זה אולי למי אני אסלח? מה אני צריכה לעשות כדי לעזוב את החיים האלה בצורה טובה ושלמה? אז נראה לי שכולנו צריכים לשאול את השאלה הזאת. ואולי נלך לקבור את עצמנו באדמה, ונשארים קשית בשביל זה, או שפשוט נעשה את זה בלי, בחוץ. רק בשביל זה היה שווה להביא אותך שוב. יאללה. רק בשביל זה, באמת. זה כל כך עמוק, זה כל כך נכון. אנחנו באמת לא יודעים מתי הדבר הזה ייגמר, ואם היינו יודעים, אז כנראה שהיינו חיים אחרת לגמרי. וכל הזמן יש את השאלה של מה היית עושה, אם היית מגלה שעוד... מה אתה היית עושה, אם היית מבין שיש לך שנה אחרונה לחיות? תוצאת האמת? ברור. אני חושב שבדיוק אותו דבר. כן? כן.
וזה בדיוק גם מה ששאלתי את עצמי, כשעשיתי את הסשן הזה לגברים, לקבוצה שלי, אמרתי להם, אם הייתי יודע שאני הולך למות עוד שבוע, הייתי יושב פה ומעביר לכם את השיעור הזה אותו דבר. כי זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות, עם מי שאני רוצה לעשות, להיות בחברת גברים טובים שעושים את העבודה הזאת, ויש משל כזה על הנזיר ששתל את העץ תפוחים, אז באיזה מנזר יש איזה נזיר בין איזה 80-90, והוא הולך והוא שותל עץ תפוחים, שלוקח לעץ תפוחים מלא זמן לגדול ולהפיק תפוחים. אז איזה נזיר אחר אמר לו, למה אתה שותל את העץ תפוחים? אתה לא תראה את הפירות שלו. אז הנזיר הזה כן אמר, גם אם אני אמות מחר, אני עדיין אשתול את העץ תפוחים שלי היום. למה? שזה ישמש אחרים, כאילו? יש הרבה דרכים להסתכל על זה, אבל גם כי זה לא ה-destination, זה לא היעד. זה האקט שאני עושה עכשיו של מה שאני עושה, זה אני עושה אותו בשביל עכשיו, ולא בשביל מה שהוא ייתן לי. וכשאתה מגשים את עצמך, והגשמה זה, תמיד אני כזה אומרת שכל אחד יודע אם הוא מגשים את עצמו או לא. כאילו, אתה יכול מאוד לאהוב את מה שאתה עושה, אתה יכול להרוויח מלא כסף ממה שאתה עושה, כאילו, אתה יכול באמת כאילו להיות במקום שאתה אומר, טוב לי, אבל כשאני אשאל אותך, אתה מגשים את עצמך? אתה תדע אם אתה מגשים את עצמך או לא. והגשמה, אני רואה בזה איזשהו שילוב של מי שאני, יחד עם מה שבאתי לתת לעולם. ושם יש כבר את המשמעות הגדולה הזאת, שבשבילה אני קמה בבוקר, זה הרבה יותר מלאהוב לעשות משהו. זה לתת משהו לעולם מתוך עצמך, וזה חזק. אני חושב שזה להיות גם בשירות למשהו גדול ממך. שאני בשירות למשהו שיותר גדול מהאני הקטן והאגו הקטן שלי, שאני יודע שאני משרת את הדבר הזה, ואני באיזשהו יישור קו, איזה alignment, אז באמת, כמו שאת אומרת, אני קם בבוקר, יש לי למה לקום בבוקר. אני יודע למה אני פה, וזה משהו שהוא מאוד ספציפי ואישי, כי יש אנשים שבשבילם לספר, לעשות תספורות, להיות ספר או ספרת, זה המשמעות שלהם. כי הם מרגישים שהם עושים אומנות, והם מדברים עם האנשים האלה, והם מספרים להם לכל. מרגישים הגשמה. כן, בדיוק. ובן אדם אחר זה, אני אמציא את הסטארט-אפ שיעזור לאנשים, לנכים, לדבר, כאילו, או משהו כזה, סתם השאלה לי. אז כל אחד מאיתנו, שאנחנו נמצא את הדבר הזה, נחיה חיי משמעות, זה ויברציה אחרת לגמרי. ממש. ואפשר לספר לך סוד? משהו בקשר למוות? כן, פשוט אתה יודע שכולם שומעים. מי? יש פה עוד מישהו? זה בקשר למוות, זה איזה תרגולון קטן שאני ממש אוהב לעשות, ואני לא אומר להרבה אנשים שאני עושה אותו, זה כדי ליצור קשר עם המוות, כל פעם שאני על מטוס, וזה קורה הרבה, לפני שאנחנו נוחתים, אז יש את הרגע הזה שהכל מעט, ושמים חגורות, ופה זה, ואז יש את הרגע שהם מפסיקים את הטלוויזיות וזה, ואת כאילו מחכה לנחות על הקרקע. ואני תמיד, מאז, ב-11 שנה האחרונות בערך, אני נכנס למדיטציה, יוצא מעיניים, ואני אומר לעצמי, אנחנו הולכים למות. אנחנו הולכים להתרסק עכשיו, המטוס הולך להתנגש ברצפה. אני ממש מדמיין את זה. אנחנו עוד שנייה הולכים למות בנחיתה הזאת. ואני פשוט מביא את עצמי לקבלה של זה. ואני אומר, אוקיי, אז אנחנו הולכים למות. אז איך אני רוצה למות? כנראה שאני רוצה לשבת פה ולנשום ולהגיד תודה. ורגע, מה הייתי עושה אחרת? אולי הרבה, אולי לא. כל טיסה. זה התחביב שלי. ואתה טס הרבה. אני טס מלא. אז כן. תנסו את זה, תראו מה קורה. אני לא יודעת, אני קצת מפחדת מהתדר הזה שזה יביא. כאילו, אני שמעתי כל מיני אמרות של מחשבה יוצרת מציאות, ופתאום מלא אנשים על המטוס יחשבו יחד על זה שהוא הולך להתרסק. לא יודעת אם בא לי להפיץ את הסוד הזה. אני מבין מה את אומרת. אני עוד לא ריסקתי מטוס. לא, לבד, אתה לבד, אבל עכשיו מפיצים את זה לחצי מדינה, ועכשיו נהיה יחד, עכשיו 20 איש על המטוס שיעשו את זה. זה כבר חזק. לא יודעת, אני אומרת, קחו את זה לאו דווקא לטיסות, קחו את זה ביום יום שלכם, למרות שגם, אני לא יודעת אם זו המלצה אחראית, אני לא מבינה כל כך בתדרים ואנרגיות. קחו את זה לאן שתיקחו את זה, ורק תבדקו שאף אחד אחר אולי, רגע, אף אחד פה לא מודד על המוות כרגע, אז אולי... מעניין אותי גם מאיפה הגעת דווקא ברגע הזה לחשוב משהו כזה, כאילו, מקורי. כן, וואלה, זכויות יוצרים, אבל ממש כיף. כן, טוב, רגע, אני רוצה לחזור לסיפור.
התפזרנו. אני איתך. אוקיי. אז באמת נעצרנו במקסיקו, היית שם בין 25? כן, 25, 26. כן. היום אתה בין 36, 7? 36. 6. מתי יש לך 7? שנה הבאה, בדיוק היה לי 6. נכון, חגגנו לך, אני זוכרת, לא הייתי בה, אבל כן. אז אתה 36, 11 שנה מאז. מעניין אותי באמת להבין כזה על התהליך שעשית, גם כי סיפרת על כל העניין הזה של הריצוי מול נשים, ועל ההרצה שיש לך על נשים, ואפילו כזה להרגיש ראוי למין הזה, ומעניין אותי כאילו לשמוע על הדרך כזה שעברת שם, וגם סביב כזה המסכות הגבריות שהתחלת לאט לאט להוריד. כן. מה קרה בעצם משם, אחרי הריטריט הזה? זה לא שזה היה ריטריט אחד, זה נהיה מין דרך חיים. באמת הייתי, כמו שאמרתי לך, בבית ספר הרוחני הזה, ובמקסיקו, וחזרתי לשם איזה 9 שנים. הייתי תלמיד שם, ואז נהייתי מורה שם. עשיתי... וואלה, במקסיקו? כן, באותו בית ספר. אז בעצם למדתי את כל מה שיש להם ללמד בגדול, ופשוט התחלתי ללמד שם גם. כמה זמן בעצם היית שם במצטבר עד שנהיית מורה? כאילו, סתם אני מנסה להבין. אולי 2 הייתי תלמיד, ואז עוד 3 שנים הייתי מורה. אז אתה כאילו מאסטר בריטריט הזה. לא מאסטר לאף אחד, לשום דבר. וזה ספציפית. כן, כן. ומה עושים שם? מה זה המקום הזה שוב? עושים שם, זה בעצם קהילה רוחנית. עושים שם ריטריטים של שתיקה, מדיטציה, לומדים שם יוגה, אבל יוגה מאוד מאוד מסורתית כזאת, ומאוד פילוסופית, לומדים שם פילוסופיה. עושים שם הרבה דברים, ריטריטים של חושך, עושים שם סדנאות גם על מיניות, ועל טנטרה יותר לבנה, ופחות ניו אייג'. איך זה נקרא? הבית ספר? הרידאיה. HRI. ואם רוצים, נגיד, אני בן אדם מהשורה רוצה ללכת לדבר הזה? יש שם אתר, ממש... נכנסים לאתר ונרשמים... נכנסים לאתר, רואים מתי יש מה, ואז פשוט הולכים. ואז יש כאילו או ריטריטים או כזה דברים יומיים גם? כן, למרות שפחות, יותר תהליכי עומק. מה זה אומר? את נכנסת ליוגה, אין לך יוגה יומית של סטודיו, את נרשמת ל-21 יום. תהליכי כזה הכל. יש לך ריטריט, את עושה 10 ימים. כן. ואז איפה? ישנים שם? יכולה לישון שם או לישון ליד. עוד פעם יש להם עכשיו אחד בצרפת ואחד במקסיקו, איפה שאני הייתי. אחלה בית ספר. למה הפסקת ללכת? אני חושב שכמו כל דבר, פשוט הגעתי לקצה שלי עם זה. סיימת את הפרק. הנשמה שלי הפסיקה לקבל, וזה נהיה קצת ה-comfort zone, וזה הפסיק להשאיר אותי, וזה נהיה הדבר הקל, הבחירה הקלה לעשות. והרגשתי שאני צריך משהו אחר. והקריאה שלי הייתה פשוט להפסיק ללמד משהו של מישהו אחר, כמו שמישהו אחר רוצה שאני אלמד אותו, ולהתחיל להביא את המתנות שלי לעולם בעצם. זה, כן, זה קצת מזכיר לי כזה, find your own voice. כן, וכאילו, לכולנו יש את המדיסן שאנחנו צריכים להביא, והיא שונה משל אחרים. זה כמו שהמדיסן שלך היא מטורפת, והמדיסן שלי היא מטורפת, והן ממש שונות. כן, זה רק להכיר, כן. להכיר אותה, להבין מה זה הייחודיות הזאת שיש בנו. כן. ובאמת, כאילו, כל אדם הוא ייחודי ברמות. זה ממש כמו הטביעת אצבע שלנו. זה כזה באמת, מתי לאחרונה התבוננת על הטביעת אצבע שלך? הרבה זמן שלא. אתה קולט? כאילו, זה כל הזמן איתנו, ואין לנו מושג איך היא נראית בכלל. זה אותו דבר. כן. כן. אז בעצם, מעניין אותי להבין גם, אתה גר בתקופה הזאת במקסיקו, או שאתה כזה גר בארץ מקסיקו? כאילו, איך זה נראה? אני בין מקסיקו לקליפורניה, ב-11 שנים האחרונות. אז הפסקת בעצם לחזור לארץ? באתי לביקורים, אבל אז גם בקורונה ובזה, היה לי איזה 2.5 שלא הגעתי לארץ, ואז באתי לזה ביקורון. אז מה עשית שם, כאילו בקליפורניה, מקסיקו? כאילו, מה עבדת? מה... עבדתי בעבודות כאלה ואחרות בקליפורניה. מה זה כאלה ואחרות? זה נשמע מפוקפק. מפוקפק. זה היה קצת מפוקפק. אז עבדתי בתעשיית הוויד בקליפורניה. כן, לאיזה תקופה. טוב, שם זה חוקי. כן,
פחות או יותר, כן, זה בזמננו. אבל כן, זה מה שעשיתי. מה זה בעצם אומר? מימנתי את הזמן שלי בבית ספר הרוחני, כי לא שילמו לי על זה. אז לימדתי שם ועשיתי שם את כל הדברים האלה, בחינם, בהתנדבות, בקרמה יוגה, מה שנקרא. אז הייתי צריך, מישהו היה צריך לשלם על זה. זהו. אז הלכתי בעצם לעבוד בתעשיית הוויד. מה זה אומר? עשיתי כל מיני דברים בתעשיית הוויד. אתה לא רוצה לשתף אותנו? אני לא רואה סיבה, אבל כן, כי זה דווקא מאוד מסקרן. לא באמת. לא? לא. כי זה נשמע שכאילו אתה מסתיר משהו. לא, זה פשוט, לא נראה לי שיש לזה שום ערך לאף אחד לדעת מה עשיתי בתעשיית הוויד. כי זה כאילו קוראים לנו להפליג למלא דברים. תפליגו, כאילו אני מדמיינת אותך תפליגו. ממש, או שאתה מגדל, או שאתה סוחר, או שאתה מדען צורך, ולא יודעת, נושאים עליך ניסויים. יש לזה מלא כיוונים, רק תן לנו כיוון. נראה לי שהדמיון של המאזינים שלנו הוא הרבה יותר סקסי ממה שאני אגיד פה, אז נשאיר לכם את זה בדמיון. טוב. ואת האגוז קשה לפיצוח. לפעמים. כן. אוקיי, אז אתה עובד תוך כדי בתעשיית הוויד, ומשם מה קורה? משם מה קורה? עושה את הסיפור הזה, כמו שאמרתי, זה כמה שנים. באיזשהו שלב מפסיק ללמד בבית ספר, עובר להתחיל ללמד סדנאות. איך זה עבורך? מה זאת אומרת? ללמד ופתאום לחוות את זה כמורה ולא כתלמיד. זה הרגיש מאוד טבעי. זה מרגיש שכאילו, אם כל אחד יש לו איזה משהו לעשות בעולם, אז הרגיש שכאילו משהו, אלוהים בנה אותי כאילו בצורה הזאת של בעצם לתת ידע ולהעביר את זה. מה לימדת? בהתחלה באמת את הרוחניות, ולימדתי קצת סדנאות של באמת מיניות טנטרית, אבל לא כאלה איסטה וכאלה שמתערבבים אחד עם השני, יותר סדנאות של באמת איך לעשות יוגה של אינטימיות, בעצם איך לעשות את היוגה של המיניות. כאילו, כשאתה אומר יוגה, אתה בעצם לא מתכוון לתרגול הפיזי, אלא בעצם לפילוסופיה, נכון? גם וגם. אז עושים יוגה מינית? יש לי מורים שיקראו לזה כאילו the yoga of intimacy, שזה אומר בעצם כמו יוגה, אבל יוגה, לא ויניאסה שאני עושה פה בפלורנטין. יחד, בזוג או כן, נגיד, אם אנחנו שנינו מתרגלים מיניות טנטרית, הטנטרה היא בעצם סוג של יוגה, זה תרגול שמגיע מהעולמות האלה, ויש בו כל מיני תרגילי נשימה, תרגילי נוכחות, יש שם גם פילוסופיה, עבודה עם אנרגיות, עבודה עם צ'קרות כאלה ואחרות. אז בעצם זה יוגה, זה יוגה לכל דבר. אז כשאנחנו עכשיו נכנסים למיניות טנטרית, ולפחות איפה שאני למדתי אותה, אנחנו בעצם נהיים מתרגלים. אז לימדתי את התרגולים שעושים במיניות טנטרית. כי כמובן, זה לא שכל אחד, אנחנו פשוט באים, מתחילים לעשות טנטרה, אני לא גומר, לא יודע מה, מסתכלים בעיניים, ופתאום אני נהיה גבר מולטי-אורגזמי. אז בעצם יש תרגולים לעשות, יש עבודה. רגע. הזכרת פה נושא ממש חשוב. אוקיי, בוא ניכנס אליו. אני פשוט מכירה את זה קצת מגל, וזה כאילו כן מעניין, כי זה לי היה מאוד חדש, אז אני בטוחה שזה גם יהיה חדש למאזינים. אבל יש דבר כזה שנקרא מולטי-אורגזמה, וגם יש דבר כזה שנקרא לגמור, אבל לא לגמור. להפריד שפיכה מגמירה. כן. מאורגזמה בשביל גברים. כן, בעצם. אז למדת את זה שם? כן. כן. וואו, איזה מקום מטורף, איזה דברים הזויים לומדים בו. זה היה אוניברסיטה, כמו של הארי פוטר שגילה את הוגוורטס, אז אני כאילו הלכתי לשם. אני בשוק על המקום הזה. ממש. אוקיי, אז אחד, אני אשמח שתסביר רגע איך גבר יכול לגמור ללא שפיכה. כי אני ראיתי את זה בעיניים שלי, ואני עדיין בשוק לא מאמינה לזה כל פעם מחדש. תספרי לנו איך זה היה נראה. לא רואים כלום, אבל רואים אותו, פשוט הוא נראה כאילו הוא גומר, אבל הוא לא גומר. כן. אז איך זה אפשרי? איך זה קורה? בלי להיות יותר מדי טכני ולעשות פה גרפים ולהוציא פה את ה-whiteboard, את הלוח שלי.
בגדול אנחנו צריכים להבין, או אנחנו יכולים להבין, זה ממש מוכח מחקרית על ידי המדע, שבעצם יש את האורגזמה, והאורגזמה היא שחרור כימיקלים, היא קורית במוח, היא חווייתית, מלא הורמונים קוראים, יש לנו חוויה מאוד מאוד חזקה, זאת אורגזמה, היא קורית במוח. ויש שפיכה, אנחנו מדברים על גברים כרגע, כל זה גם applies to women, השפיכה היא סדרה של קיבוצים בגוף, ברצפת האגן, ליד ההרמונית, שבעצם מפמפמות זרע ואת הנוזל שכאילו את seminal fluids, והם מערבבים אותם, ואז בעצם הם יורים אותם מתוך הפין, ובעצם קורית שפיכה. מה שבעצם קורה זה שלרובנו, הם יושבים מאוד מאוד קרוב אחד לשני. ובדרך כלל אפילו האורגזמה תתרגר שפיכה, או השפיכה תתרגר אורגזמה, והם כאילו מאוד שלובים. ויש עבודה מאוד מאוד סזיפית, לוקחת לפעמים הרבה זמן, ויש אנשים שממש מוכשרים לזה באופן טבעי, של להפריד את הסדרת קיבוצים הפיזיים מהחוויה שקורית במוח הזאת, ולהפריד אותה. ואז מה שקורה, את חובה אורגזמה, את כל הדברים האלה, זה לא ירגיש אותו דבר, כי זה לא אותה חוויה, אבל את חובה אורגזמה, ואת בעצם לא שופכת, ואת שומרת את הזרע. שזה כשלעצמו, יש לזה הרבה יתרונות. אחד היתרונות שאני ראיתי בעיניי, זה שאפשר לחוות כמה מהם בסקס אחד, שזה יתרון מטורף. נכון. ואז בעצם זה המולטי אורגזמה? הייתי אומר שמולטי אורגזמות זה גם אפשר להגיד, אז יש כאילו גם צריך להפריד מולטי אורגזמיות מפול בדי אורגזמס, שזה כאילו, זה לחוות אורגזמה בכל הגוף, ולא רק שמה ליד הפין שלי ובאזור הזה של הגוף. מולטי אורגזמיות, כן, זה אומר שיש לנו כמה אורגזמות ולא רק אחת, זה אומר שבאמת גלים, זה יכול להתחיל להיות גלים על גבי גלים, על גבי גלים, על גבי גלים, וזה לא נגמר. זה כיף, אחלה דבר, ממש ממליץ לכל מי ששומע אותנו. אוקיי, למי ששומע אותנו ונגיד רוצה להעמיק בשני הנושאים הללו, מה הוא צריך לחפש ב-ChatGPT או בגוגל? דבר ראשון, תקראו ספר, תעשו את זה the good old way. איזה ספר? The Multi-Orgasmic Man by Mantak Chia, זה ושם המאסטר. מלמדים גם את ההפרדה של מלמדים שם הכל. נראה לי שזה מה שגל קרא. זה ספר מאוד משעמם, הוא ממש מדבר על זה כמו טכנאי רכב, אבל זה המאסטר, זה מנטק צ'יה. תלמדו ממורה, הכי טוב, מישהו שתרגל את זה. איזה מורה הם ימצאו לדבר הזה? יש מורים בארץ, דברו איתי, אני גם אספר לכם על זה. אוקיי, אתם יכולים לכתוב לאורי באינסטגרם, הוא יפנה אתכם למי שצריך, ואולי גם תפתחו סדנה כזאת, אולי אתה וגל תעשו סדנה כזאת לגברים. אני אשמח ממש. זה יכול להיות אחלה קונספט, כי לא שמעתי על זה, באמת. כן. אני רק אסיים, רק למי שמעניין אותו, ה-full body orgasm זה בעצם שאתה הופך את כל הגוף שלך מתחיל לגמור. אז אתה מתחיל לגמור בבטן, ברגליים, מאחורי העיניים, בכתף, בזרת, כאילו, אז בעצם כל האנרגיה הזאת, שזה בעצם פה, זה כאילו, זה נהיה... מתפשט לכל הגוף. מתפשט לכל הכיוון. אז יש פה את ה-full body orgasm, את ה-multi-orgasm. אני עדיין בשוק על זה שמלמדים את זה בבית ספר הזה במקסיקו, זה באמת נשמע כמו מקום שאני מאוד רוצה לבקר. אז בעצם סל התוכניות שם, זה כאילו... אוקיי, מה הדבר הכי הזוי שאפשר ללמוד שם, כאילו מעבר לחדר חושך, שזה כרגע נראה לי ישר עלה לי החדר חושך, כי זה באמת הזוי, באמת, באותו זמן, אני לא יודע אפילו אם גלעד שליט עדיין היה בזה, אבל הרגשתי, בוא'נה, עשיתי עם עצמי כזה, גלעד שליט. איזה כיף שהוא בבית ושלם ובטוח. מה עוד? תראי, צום מיצים או צום קוקוס, זה לא כזה מעניין, אבל אני כן אגיד לך נגיד, יש במודול 1, וזה אחד הראשונים שאת עושה. מה זה אומר? שלבים? יש מודולים, יש מודול 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. בשביל להגיע ל-2, אתה צריך לעבור את 1? כן, חייבת לעשות את 1. זה שלבים, וואו. כמה יש? כרגע אני חושב ש8. המורה, הוא אומר שיהיו 12, אני עשיתי עד 6, עד שעזבתי.
וזה נהיה קשה יותר, כאילו? זה נהיה, כן, תרגולים יותר ארוכים, וכאילו טכניקות יותר איזה, אבל בואי אני אגיד לך שבמודול 1 יש שתי דברים. דבר ראשון, טכניקה שקוראים לה ומנה דאוטי, וזה בעצם אתה שותה ליטר מים עם מלח, ואתה מקיא אותם כל בוקר במשך 21 יום. אז אתה מקיא כל בוקר מים על בטן ריקה, זה לא בולמיה. איך אתה מקיא אותם? אתה מעודד דקה או שזה קורה בצורה טבעית? כביכול אתה אמור לעשות סדרה של טוויסטים ודברים שיגרמו לך להקיא. אז זה אחד, ושתיים, יש דבר כזה שאתה שותה, יש איזה ניקוי שאתה בעצם, נראה לי שותה מי מלח, שותה מי מלח, ואז אתה פשוט משלשל יום שלם, וזה בעצם מנקה את ה-digestive tract, כאילו את הציפוי של הקיבה. אז זה גם דבר ועושים את זה כולם ביחד, עם מוזיקה עם מוזיקה? כן. מקיאים כאילו יחד? לא מקיאים. משלשלים יחד? לא, עושים, שותים, כל אחד רץ לשירותים מתי שהוא צריך, וזה מה שעושים on a Saturday, בשבת. מה, עברת כברת דרך. עברתי איזה דבר או שתיים. אני ממש שמחה שאנחנו עושים את הפודקאסט הזה כדי שאני אדע את כל זה עליך. באמת, זה מסוג הדברים שלא הייתי מגלה לעולם, כאילו אם לא הייתי עושה איתך את הפרק הזה. איזה מטורף. כן. וזה 5 שנים, אתה בעצם חי את הדבר הזה. כן, הייתי סוג של נזיר, או מתרגל, או יוגיסט. הייתי פשוט מאוד יוגי בזמנים. ועושים על היוגה? כן, כל יום. כל יום, מדיטציה, יוגה. ואת כאילו, את ממש בבית ספר, כמו בהוגוורטס, ואתה כאילו עם מלא חברים וחברות, שכולם עושים את אותו דבר, וזה קצת כמו קאט. זה קצת כמו להיות בקאט. והם גם קצת קיצוניים. אבל אם תלכי לשם, זה יראה לך המקום הכי רך ונעים, וכולם כזה חמודים. כי זה הכל בבחירה. כן. כן, אף אחד לא מכריח אותך, תשתה את זה, תשתה. אם אתה לא שותה את זה, אתה לא רוחני מספיק. מכת ברק. כן. מעניין. כן. אוקיי, אז אתה יודע מה? מעניין להבין, באמת, כאילו, אתה 5 שנים חי את הדבר הזה. איך זה משפיע עליך בעצם ב-day to day? כאילו, אתה נכנס למערכות יחסים, אתה רואה שההתנהגות שלך משתנה, כאילו, בהקשר של הדברים שדיברנו, אם זה הריצוי או המסכות. אז, זו שאלה מאוד טובה, כי בעצם מה שאני מרגיש שקרה לי שם, אז הלכתי לשם, קיבלתי מלא, ואז התחלתי ללמד, ואז קרה לי מה שעוד פעם, שדיברנו עליו גם בפרק הקודם, התחלתי להרגיש שאני שוב לא 100% אותנטי, כי היו שם דברים שלא התיישבו לי, היו לי דברים שרציתי לשאול שאלות, והיו לי דברים שפתאום אני מרגיש, רגע, אני לא באמת שלי שוב. ואני עוד פעם עכשיו בחברה אחרת, בגן משחקים אחר, עם ילדים אחרים, וגם פה יש את החוקים, וגם פה יש כאילו, אז עכשיו אנחנו לובשים לבן, ואנחנו עושים יוגה, ואם אתה, כאילו יש פה דברים שהם כאילו do and don't do. אז עוד פעם מצאתי את עצמי במין מקום הזה של, אני עוד פעם מרצה. אני עוד פעם מנסה להתאים את עצמי לחברה, ולהראות את מה שהם רוצים לראות. אז שם עוד פעם ראיתי את הדפוס הזה של הריצוי, של ה-nice guy, של כל מה שדיברנו עליו פעם שעברה. ובאיזשהו שלב זה עוד פעם התחיל לחרות לי, וכמובן הייתי קצת יותר בוגר אז, ונהייתי קצת יותר מרדן ויותר מרדן, והייתי כזה המורה שהוא כזה הכבשה השחורה. מאיזושהי סיבה כל התלמידים שלי ממש אהבו את זה, כי באמת הבאתי יותר אש. הבאתי יותר מין כזה אנרגיה חודרת, ובאיזשהו שלב הייתי חייב לעזוב, כי זה כבר לא הייתה האמת שלי. האמת הרוחנית לא משתנה, אבל האמת של אורי, ואיך שהוא מתבטא, ואיך שהוא רוצה להתבטאות בעולם, השתנתה. ובחרתי לעזוב, בחרתי באמת, בחרתי לא ללבוש מסכות, ולהתחיל להוריד את המסכות האלה, ולהביא את הקול שלי, להביא את האמת שלי. כן, וגם ללמד את הדברים שעזרו לי. באמת באיזשהו שלב שם, סביב הקורונה, אולי קצת לפני, באמת נחשפתי לעבודת גברים שם. בבית ספר הזה בעצם זה הפעם הראשונה שישבתי במעגל גברים.
וזה היה וואו, זה היה כל כך חזק, מכל המדיסן וכל האיוואסקות וכל הריטריטים וכל הדברים שעשיתי, לשבת במעגל עם גברים, ולדבר את האמת, ולדבר, לשפוך את הלב, ולהביא את האנרגיה הזאת, זה כאילו היה המדיסן הכי חזקה. וכאילו עשיתי, וואו, זה משנה לי את החיים. ומה שראיתי שם גם, זה שאני לא בוטח בגברים. שם זה היה המראה שישבתי והסתכלתי, ואני רואה גברים מהממים, רוחניים, שהם ממש כאלה, גברים טובים. עדיין אמרתי כאילו, I don't trust them. אני לא בוטח בהם. למה? כי אני לא בוטח בגברים. ואז זה נתן לי יש אמרה שאומרת, אתה מצביע אצבע אחת, יש לך 4 מצביעות בחזרה, לי זה 3, לא יודע איך זה 4. אז אתה מצביע, 3 מצביעות בחזרה. אולי זה ככה. ואז הבנתי בעצם, אני לא בוטח בגבריות של עצמי. וזה היה כזה הבנה מאוד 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 חזקה, שבעצם זה שיקוף, זה הכל שיקוף. ומה שעלה לי שם, שכן, גברים הם פחות וגברים הם פחות מפותחים, וגברים הם צריכים להוכיח לי שהם גברים טובים לפני שאני אבטח בהם. אמרתי, וואו, זה היחס שלי לגבריות של עצמי. ושם בעצם התחלתי ללכת את הדרך הזאת של עבודת גברים. כן, שמאז ועד היום. זה מה שאני עושה. וואו, זה עמוק. כן. ממש. באותה תקופה היה לך קשרים עם נשים? כן, לכל אורך התקופה הזאת היה לי קשרים עם נשים. איך כל הלמידה הזאת והחוויות האלה משפיעות על הקשרים שלך עם נשים? אתה רואה שם בעצם שינוי? מאוד מאוד גדול, כי בכל העבודה הזאת שאני מדבר, כמו שאת יכולה להבין, הרבה עומק, הרבה רוח נכנסת, ובעצם אתה מתחיל לחוות, או אני התחלתי לחוות את העולם ברבדים שאת יודעת, שאנשים הולכים ברחוב, רובם, לא יכול להגיד על כולם, אבל לא עכשיו בנשימה שלהם, לא עכשיו מסתכלים וכאילו רואים את אלוהים בכל מקום, או כאילו מתרגלים נוכחות. אז בעצם שהתחלתי לתרגל את זה ביום-יום, אז התחלתי לתרגל את זה גם בזוגיות, במעשה אהבה. כאילו לגמרי השתנה איך שהייתי כאילו עושה את הדברים האלה. גם כמובן שהתחלתי לתרגל את כל היוגה הזאת, וגם היוגה המינית. מיניות שלי השתנתה לגמרי. התחלתי לעשות יוגה מינית. אז כן, הרבה השתנה. תן לי סיפור. של משהו שמבטא את השינוי הזה. סיטואציה שפעם הייתה נראית אחרת, והיום היא, או באותה תקופה, היא פתאום כזה, אמרת, וואו, הנה אני רואה, אני מרגיש את השינוי. טוב, זה לא כזה, זה סיפור ממש... טוב, יש לי 2 סיפורים. יש. תבחר. טוב, אחד הוא כזה ונילה, ואחד הוא יותר אולי ג'וס, אז בוא נלך על הג'וס. אבל באמת, אני זוכר שאחד החוויות המיניות הראשונות שלי, שהיו כזה, וואו, נראה לי שאני מתחיל להבין את הסיפור, כאילו, אז הייתי עם פרטנרית, אנחנו עושים אהבה, ואני נושם, ואני עושה את כל מיני דברים שעוזרים לי, וכאילו, כל מיני לוקים יוגיים כאלה ואחרים, מזיז את האנרגיה למעלה, כזה וכזה כזה, וזה מתחיל לקרות בעצמו, והאנרגיה מתחילה לעלות, ואני בעצם כאילו נהיה שיקור, אז באמת הגוף שלי נטען בכל כך הרבה אנרגיה, שכבר מזמן הייתה נשפכת החוצה, אם לא הייתי מתרגל, וזה עולה, ואז פתאום היה רגע כזה של ואני כאילו, פתאום אני באיזשהו חלל, ממש ריק, שקט לגמרי, וממש ממש רחב, כאילו... נכנסת ליקום אחר? כמו יקום אחר כזה. ואז אני כזה. ואז כאילו, ואז הבת זוג שלי שואלת כאילו, איפה אנחנו? אז אני כאילו קולט שאיתי שמה, אז אני כזה, אמרתי, אני לא יודע, אבל זה מושלם.
ושנינו פשוט היינו שם, תקופה, כאילו, כמו צפים בחלל, כאילו, וזה היה כמו איזשהו, משהו מטורף. זה לא קורה לי בכל פעם, זה היה מין איזו חוויה כזאת מאוד משונה. זהו, אני מנסה מה? באמת? איזה מטורף. כן. איך אתה מסביר את זה? יש כל מיני דרכים שאני יכול למתוח על זה. יש על זה תיעודים? כאילו, או שזה רק אתה חווית את זה. שמעת פעם על משהו כזה? לא, לא באמת, וזה גם לא קרה לי מאז. תשאל את הצ'אט. מעניין. אני חושב שזה באמת כאילו, מעניין. גם מה שהכי הזוי פה זה ששניכם הייתם שם. כן, זה מאוד... דיברתם על זה אחרי זה? כן, דיברנו על מה זה היה, כי לאט לאט נחתנו בחזרה בגוף ובחזרה במקום. מה, אתה רואה הכל לבן? זה היה מין תחושה כזאת של אינסוף מרחב כזה, של ריק כזה, ואיזשהו משהו מטורף, אבל באמת הדבר המטורף זה ששנינו היינו שם. מעניין מאוד. כן. ובעצם, ואיך נראה כל העניין הזה באמת של ריצוי שהיה לך במערכות יחסים? אז מה שיפה זה שבאמת, זה אולי קצת, כי כביכול אתה כל כך מתרגל, אני תרגלתי כאילו לקחת צעד אחורה מהאגו, וכאילו לנוח במשהו רחב יותר, וגם התחלנו להיחשף ללימודים של כותביות, אז התחלתי להבין מה זה אנרגיה זכרית, ומה זה אנרגיה נקבית, ואיך אני מחזיק את הזכרי, והתחלנו לעשות שם כל מיני טקסים, טנטרים כאלה ואחרים, כמובן, כן, יוגים, לא כאלה אורגיות של ליסטה כאלה, זה לא המקום בשביל זה. אבל אז התחלתי לעבוד ולעשות את הדברים האלה, אבל עדיין ה-nice guy שלי שרד את זה, עדיין היה לי שם ריצוי, עדיין זוכר שזה היה אונליין בעצם. אז זה כאילו קצת התחבא, ועכשיו לבש איזו מסכה רוחנית כזאת, וכאילו אולי קיבל הסברים בשפה אחרת. אבל כן, הצל הזה היה שם. הצל הזה היה שם. ואני חושב באמת, מתי שהתחלתי להשתחרר מהצל הזה, זה באמת עם העבודת גברים. שזה באמת, מתי? בערך באותה תקופה, אולי שנה, שנתיים, 3 לפני הקורונה. זה שנתיים לפני הקורונה, משהו כזה. ושם באמת, אתה יודעת, להתחיל להבין את העניין הזה של איך להחזיק את עצמי, ואיך להיות הקונטיינר, ואיך לתת כיוון, ולאן אני הולך, ואיך לכבד את עצמי, ואיך באמת להיות מישהו, להפוך להיות גבר שאני מעריך, ולהבין מה היושרה שלי, ולהבין מה הערכים שלי, וללמוד גבולות, ללמוד מה זה גבולות, ואיך לשים גבולות כביטוי של אהבה. אני חושב שהרבה מאיתנו פוחדים לשים גבולות, כי זה כאילו נורא מפריד, וכאילו אם אני שם גבול, זה אומר שאני דוחה אותך, או משהו כזה, וכאילו... מה זה גבול בעיניך? תן לי נגיד דוגמה לגבול שאתה שם היום, שפעם לא שמת. גבול שאני שם היום. ראשון, גבול זה פשוט כמו דבר כזה, זה הקו האדום שלי, כן? זה משהו שאני לא מוכן לחצות, ואני לא מוכן שיחצו לי. כזה כמו אם הייתה מדינה, כן. נשווה את זה לארץ ישראל, למציאות שלנו, אז יש גבול, יש גבול. אל תחצו לי, ואני לא חוצה לכם. מה אי אפשר לחצות לך? היום שפעם כן אפשרת. אז עוד פעם, אני חושב שלא ידעתי את הגבולות שלי, אז בעצם מי שהייתה מבקשת ממני, בת זוג הייתה מבקשת ממני, רוצה ממני משהו, אז לא הייתי שואל לעצמי, רגע, זה בגבולות שלי? זה מרגיש לי נכון? אני כן לזה? אני לא לזה? זה היה כזה, כן. אוקיי, אני אתן דוגמה. תן דוגמה. אני במערכת יחסים, אני לא אגיד איזו, אבל בסדר, אחת מהם. אז הוא היה מאוד חשוב לו ניקיון של הבית, ברמה מאוד מוגזמת, אבל מי אני ששפוט. ומצאתי את עצמי כל פעם לפני שהוא מגיע הביתה, כזה מסדרת. וכזה, זה יום אחד, אני מקפלת את הבגדים, כזה קיפלתי בגדים שתמיד הייתי זורקת מלא בגדים על המיטה, ופתאום כזה אמרתי לעצמי, רגע, אני עושה את זה כי אני רוצה, או אני עושה את זה כי אני מפחדת?
ואמרתי לעצמי, אני אעשה את זה כי אני מפחדת, זה ברור לי. כאילו, הוא יבוא עכשיו, הוא יראה את הבלגן, הוא יחשוב שאני מבולגנת, הוא יחשוב שאני מלוכלכת, הוא יכול להתבאס עליי, לא יודע, אלף ואחת דברים. אז אמרתי לעצמי, אז אני לא עושה את זה. אני לא עושה את זה. כאילו, הנחתי את הבגד, זרקתי אותו על המיטה, ואמרתי, אני לא רוצה לפעול מפחד, אני רוצה לפעול מרצון, מבחירה. ואמרתי, אני אנסה לזהות עוד רגעים כאלה בחיים שלי, ואני אשאל את עצמי בלייב, את עושה את זה מפחד, או כי באמת את רוצה? ושם כזה התחלתי לפתח מודעות לדבר הזה, ואני לא נחשבת, אני לא קוראת לעצמי בן אדם מרצה, אבל אני כן קלטתי שיש לי המון רגעים כאלה, שאני עושה מתוך פחד. אז יש לך איזושהי דוגמה כזאת, לאיזה משהו שאתה זוכר? דוגמה ספציפית עכשיו לא עולה לי על איזה משהו, אני חושב שזה דרך חיים, זה דבר יומיומי. זה דבר יומיומי של להבין שכשאני לא, אז זו האמת שלי, אז אני לא. אלא אם כן אני כזה, אוקיי, זאת העדפה או שזה גבול, כן? אני אולי מעדיפה לא לקפל את הדבר הזה עכשיו, או את הבגד הזה, אבל האם יש לי גבול? כי בשבילי, גבול זה דבר כאילו, זה הקצה, זה הקצה. כמו הגבול של המדינה עם המדינה האחרת, אתה חוצה את זה, יהיו פה השלכות. זה עוד דבר שצריך להבין. גבול הוא לא גבול, אלא אם כן יש לו השלכות, אם חוצים אותו. מה אם לדוגמה, עכשיו להרגיש שאתה צריך לשכב עם מישהי, אתה צריך להביא את הדבר הזה, נגיד, בזוגיות. איך אתה למול זה? אם אני צריך לשכב עם מישהי? אם אי פעם חווית איזה משהו כזה, שאתה מרגיש שאתה, כהיותך גבר, צריך לשכב עם אישה, או צריך להימשך אליה, או צריך לרצות סקס. היה לך משהו כזה פעם? בטח, בטח. כמו שבפרק המיני, כאילו, על זה שהיה לי קשיים מיניים, אז התחלתי ממש להימנע ממיניות, ממש פחדתי מלהיות ממיניות, הייתי יוצא עם נשים, והייתי כאילו, א', נמנע מלצאת עם נשים, ואז כשהייתי יוצא, אז זה היה מגיע, כאילו, כל הגברים שכאילו, מתי נשכב, לי היה את ההפך. הפחד שהיא תרצה. כן, מתי נצטרך לשכב איתה, מתי אנחנו נצטרך להתמודד עם הדרקון הזה. וזה מהפחד שלא תצליח לתפקד מינית? חרדת ביצוע, שמתחילה הרבה לפני המיניות. היא מתחילה עוד מהמחשבה על זה שאנחנו נשכב מתישהו. ואז יש פחד מציפיות שהיא תביא. פחד מלהיכשל, פחד שהסוד יצא והיא תגלה שאני בעצם, אני רק נראה כזה גדול וחזק ווואטאבר, המסכות שאני לובש, והיא בעצם תגלה שאני שבור, שאני כישלון. ושאין שום סיבה שהיא תהיה איתי, והיא בטוח תרוץ ותברח. וואו, באותו רגע. מאוד. אני רק יכולה להגיד בתור אישה שאנחנו מה זה לא חושבות את זה. אני... בא לי שתדעו מאזינים שזה מה זה לא. לקח לי המון פעמים שהייתי צריך להוכיח לעצמי שזה לא המצב. כן, אני יודעת כאילו כמה גברים סוחבים את הפחד הזה, וכאילו, וגם אני אגיד לנו אנשים רגע שמאזינות לדבר הזה, שגם תבואו ממש בחמלה. אולי רגע תיתן טיפ לאיך מתנהלים בסיטואציה הזאת. בתור הגבר או בתור אישה? גם וגם. מה היית מצפה מהאישה ברגע כזה, ומה היית מצפה מהגבר ברגע כזה? הייתי ממליץ, דבר ראשון, לשחרר מטרות, כי מטרות, יש לנו את המטרה הזאת, אז פתאום יש לנו כישלון והצלחה, יש לנו מדדים כאלה שאנחנו שמים, ובעצם אם אני לא עושה ככה, אם היא לא גומרת 5 פעמים, והיה לי זקפה שכאילו ראויה למגדל אייפל או משהו כזה, אז אני נכשל, כן? לשחרר. איך משחררים את זה? עכשיו אתה ממש בלייב, רגע האמת מגיע ולא עומד. מה גבר אמור לעשות ברגע הזה? אז דבר ראשון, מה שעזר לי, תראה ותבין איך אתה עושה לעצמך הכי נעים ורגוע שאתה יכול להיות. למה? כי הגוף הגברי מתעורר שהוא במערכת העצבים הפרסימפתטית. מה זה הפרסימפתטית? Rest and digest, שאתה רגוע, שהמערכת העצבים שלך רגועה. מה מפעיל אותה? סטרס, חרדת ביצוע, כל הזה, זה סטרס, זה קורטיזול, זה הדברים האלה שירגו את הזקפה שלך. כשהיא נכנסת לסימפתטית, זה fight, flight, freeze. כשיש נמר בחדר,
זה לא הזמן לעשות מין 3 שעות. זה הזמן או לגמור ממש מהר, או פשוט שלא יעמוד ותברח, כי יש פה נמר בחדר. זה לא הזמן לזה. אז הביולוגיה שלנו עובדת נגדנו. כן? זה מלא דברים שלקח לי ללמוד, כן? אז אתה בתור גבר תבין איך אני יוצר את הסיטואציה הכי נעימה, הכי רגועה בשבילי. איך אני מנתק את המטרות. נגיד, אז דבר אחד שאני סיגלתי בזמנו, שהתאוששתי מהדברים האלה, הייתי אומר לעצמי, אין סקס היום, אין חדירה היום. אין חדירה היום. אני, אורי, לא משנה מה את רוצה. ואתה אומר לה את זה? באיזשהו שלב, אני אגיד את זה בצורה סקסית כזאת, שכאילו... היום אין חדירה. רק רוצה להגיד לך שהיום אני לא חודר אלייך. זה גם יכול ממש לגרות את האישה. זה ממש גירה. זה ממש עוזר, כן. אז אני כבר שומעת את זה, ואני אומרת, אם גל יבוא ויגיד לי את זה, זה כאילו... תתפסי על הקירות כנראה. כן, כאילו, למה לא? כן, אז יש כאלה, אגב, אפשר לפגוש את הצללים של האישה, כי פגשתי נשים של כאילו, מה זאת אומרת? מה, למה... אז למה אנחנו פה? רגע, אתה לא הולך לחדור אליי? אני אומר, לא. לא. למה? אז רגע, משהו, ואז כאילו הן עוברות שם איזה תהליך צללים כזה של, מה לא בסדר בי, אני לא זה, אתה לא רוצה אותי? לא, אני ממש רוצה אותך, אני ממש זה. זה עבורך. אז למה אתה לא רוצה לחדור אליי? כי אני לא רוצה שנעשה חדירה היום, כי בשבילי, זאת האמת שלי, נכון? איזה מוזר זה שאם אישה תגיד, היום אנחנו נעשה הכל, אבל לא חדירה. אז אתה בתור גבר, אוקיי, ברור, אני אכבד את זה. אני לא אנסה ללחוץ עליה, או להכריח אותה, או לגרום לה להרגיש רע על זה. שזה הפוך, זה קצת... שזה הפוך. כי זה ממש לא נתפס לנו כזה, זה באמת... אז פגשתי פנים של נשים שהייתי בשוק. הייתי כאילו, בוא'נה, אם את היית גבר ואני הייתי אישה, זה היה ממש לא סבבה, איך שאת מתנהגת, מניפולציות, האשמה, איומים, וואי, תקשיבי, היו מאיימות עליי. לא כולם, כן? היו כאלה שזה, אבל היה מישהי שאמרה לי, רגע, ומחר אתה תרצה לחדור אליי? אמרתי לה, יש מצב מאוד גדול שאני ארצה לחדור אלייך מחר. אז למה לא היום? כי ככה. ואז היא אומרת, אז אם לא היום, אז גם לא מחר. מאיימת עליי. אז אמרתי לה, אז בסדר? אז כנראה שאנחנו לא, שזה לא יקרה. שמי, זה מטורף. אז דבר ראשון... אחלה טיפ. ונשים, שימו את עצמכם רגע בנעליים השניות. אם אתם לא רוצות שיחדרו אליכם היום, ואתם מצפות שזה יהיה בסדר. אבל אני חושב שחסר פה פרט, כי אתה בא ואתה כבר אומר, אתה בעצם בא ואומר את הפתרון עבורך. אתה בא, אני לא חודר, אוקיי. עכשיו, אנחנו נשארות עם כל הסימני שלה, כי אני לא יודעת את הרקע שלך, ואין לי מושג מאיפה הבאת את השטות הזאת. ואני עכשיו אומרת לעצמי, מה הוא רוצה, מה קרה? כאילו, אני יכולה לגמרי לקחת את זה לתוך עצמי, עם הביטחון שלי חסר במקומות מסוימים. אבל אם אתה תבוא ותסביר, רגע, אני מתמודד עם איזה משהו. אתה יכול אפילו לבוא, אפשר גם לבוא ולשים את זה על השולחן, שיש לי בעיות זקפה, ואני עושה איזה שהם תרגולים סביב הדבר הזה. אבל אם כאילו תיתן פה איזה הסבר רקע קטן, מתוק, אז אנחנו נוכל אולי גם לקבל את זה ולחבק את זה. אז אני למי שאמיץ מספיק. אני אגיד לך שכבר הייתי בתהליך ריפוי, שכבר הבנתי שאין לי בעיות עם הזקפה. זה כבר לא, זה לא שאני, שמי, משהו לא בסדר איתי, אז אני לא רוצה לחדור אליי. אז בוא תן הסבר, אז תן את ההסבר. אבל פה אני רוצה לשאול אותך שאלה. את בתור אישה, עם פוט, ואת באה ואת פוגשת גבר, ואת אומרת לו, אל תחדור אליי היום. גם הוא יכול לקחת את זה. נכון, הוא יכול, אבל אני שואל, מכבד את זה בוודאות. יש משפט שאומר, לא, זה משפט שלם. אז זה לא, שזה בעצמה נשית בדרך כלל מגיע, וכל המרחבים האלה שאנחנו זה, שאומרים, לא, זה לא. את לא חייבת להגיד לו, חד משמעית. לא, כי היום, כי אני עייפה, כי אני שנתיים לפני המחזור, שבועיים לפני המחזור. לא חייב לתת לזה הסבר, אבל אני חושבת שברגע שנותנים גם הסבר, ולא משאירים את זה באפלה, אז זה יותר עוזר כזה להבין אחד את השנייה, בטח במערכת יחסים כזו שהיא אפילו טיפה יותר כזה עמוקה וקרובה. הייתי רוצה שאם הבן זוג שלי פתאום בא ואומר לי דבר כזה, שגם אני אלמד להכיר אותו, שאני גם אולי אקח חלק בתוך הריפוי שלו, של הדבר הזה. ברור. אבל
ממש מותר לכם להגיד את זה גם ככה, ופשוט יכול להיות שתחוו איזושהי התנגדות מהצד השני, אם לא תיתנו הסבר. כן. כי גם אם אני אבוא פתאום לגבר, אגיד לו, היום אין חדירה. כן, הוא יכבד את זה, אבל הוא יכול לקחת את זה לעצמו. הוא יכול להגיד, אולי יש לי קטן מדי, אולי לא אוהבת את זה, גם הוא יכול פשוט להגיד לי את זה. ממש. ואז זה גם בעשה. וגם לתת פה קצת רקע וקונטקסט, כמובן שזה לא הייתה בת זוג שלי שאנחנו מכירים וזה, ויש לנו מיניות כבר והכל זה, זה יותר אני מדבר על כזה היכרויות, כי לי החרדה הייתה מאוד בפרטנריות חדשות, זה היה כזה, וואו, כאילו מה יהיה כזה, כן, צריך להוכיח, זה פה חרדת ביצוע, עם פרטנריות שכבר הייתי איתם, עוד פעם, מערכת עצבים שלי נרגעה, הרגשתי בטוח, ואז המיניות כבר אונליין. אז זה גם היה עם נשים חדשות בפעמים הראשונות. דבר איך ראשון. נשים אמורות להגיב, כאילו בעיניך, בצורה כזו שלא תלחיץ יותר את הסיטואציה, עכשיו שבאמת מגיעים לרגע הזה ולגבר לא עומד. מה האישה צריכה לעשות שם כדי שזה... אני אענה על זה, רק לפני זה, הקונטקסט השני שרציתי להגיד, זה שתוך כדי שאמרתי זה, לא באתי ועשיתי כאילו, לא, תסתדרי, דווקא אני מתאים לך, אני הכי רואה אותך עושה את זה. לא עשיתי את זה. כאילו, איך שאני עשיתי את זה, זה להגיד שהיום אני מעדיף שלא תהיה חדירה, ולתת את כל הריאשורנס לזה שאני נמשך אליה, לזה שאני אוהב את הגוף שלה, לזה שאני אוהב את הפוט שלה, לזה שאני חושק בה. אז זה לא היה מין כזה, לא, ותסתדרי, והיא כזה, אוקיי, מה נסגר עם הדוד הזה? אז רק לתת את הקונטקסט הזה, ועכשיו שאלת, בתור אישה, איך את יכולה לתמוך בגבר שלך, במיניות שלו, להתמודד עם המיניות שלו, בין אם יש לו דברים, בין אם אין לו דברים, שאלה מהממת. אני חושב שדבר ראשון, תהי שלמה עם עצמך, שלמה עם הגוף שלך, שלמה עם הכל, ובאמת... זה טיפ לא אפשרי, אבל אוקיי. זה תהליך של... מאוד אפשרי. לא, זה מאוד אפשרי, פשוט לא כזה ברגע הזה. זה עבודה. לא, ברור, זה עבודה, אבל תעשי את העבודה הזאת. מה אני מתכוון? שלא תחפשי אישורים לשווי שלך והערך שלך דרך המפגש המיני הזה. אני רוצה עצה פרקטית. נתתי אותה, היא ממש פרקטית. לא. אל תבקשי אישורים ואת הערך העצמי שלך במיניות איתי. זה לא המקום. זה לא המקום לזה. זה נתון לפרשנות. איך עושים את זה, מה עושים? אני אומרת, אוקיי, עכשיו רגע האמת. עכשיו קרה לבחורה ששומעת את זה מחר בבוקר. אין לה עוד זמן לעשות את העבודה הזאת, אוקיי? מה היא עושה? איך מגיבים לסיטואציה? כי אני מכיר אנשים שעכשיו כזה ינסו לעזור לו לעמוד, וזה נשמע לי לא כמו הפתרון הנכון. נגיד, זה כזה לשים עוד לחץ בזה שזה יעמוד. או לרדת לו עכשיו, וכזה לנסות להעמיד את זה וזה. אז כזה, שאלה אם להתייחס לזה, זה א'. או לא להתייחס לזה, או איך מקלים עליך בסיטואציה הזאת. מעולה. אז בצורה מאוד פרקטית, בואי נעשה את זה about him, כי מה שאמרתי עכשיו זה about you. כי נראה לי, את לא יכולה לתמוך בו יותר מדי בלי הדברים שאמרתי קודם, אבל לתמוך בו בצורה פרקטית. דבר ראשון, תמשיכי להסתכל עליו כאובייקט מיני, גם אם הזין שלו לא עומד. זה ממש ממש חשוב. תסתכלי על זה, תראי לו שאת עדיין חושקת אותו, שאת עדיין פה, תנרמלי את זה, כי אולי יכול להיות שלגבר הזה לא יודע איפה הוא בתהליך שלו, לי לקח הרבה זמן להגיע לשם של, אומייגאד, אם לא עומד לי, אז אני כישלון מוחלט ואין לי שום ערך בסיטואציה הזאת. אני לא יצור מיני אם הזין שלי לא עומד כאילו בצורה מטורפת. אז א', גברים, תעבדו על זה, זה לא המצב. דבר שני, אז שאת תראי אותו ככה, זה יעזור לו מאוד. ולהסתכל באמת על הסיטואציה המינית, תגרמי לו להרגיש בנוח, תגרמי להרגיש רצוי, תגרמי לו להרגיש אהוב, תאהבי את הגוף שלו, תשאלי אותו מה נעים לו, תשאלי אותו מה הוא היה רוצה עכשיו, ותנשמי, תהיי רגועה בסיטואציה. אל תתחילי להילחץ, אל תתחילי, מה לא בסדר? מה קורה? מה אתה צריך? למה זה לא עומד? כאילו זה לא יעזור, כן? אולי הוא רוצה שתרדי לו, אולי הוא לא רוצה שתרדי לו. אולי אתם צריכים לקחת הפסקה. אולי אתם צריכים עכשיו שנייה להוציא לחץ מהמטרות. אז את יכולה להגיד לו, רק שתדע שאני לא צריכה ממך כלום. רק שתדע שאני לא צריכה שתחדור אליי הלילה. רק שתדע אתה כל כך יפה ומושך אותי
מדליק אותי בדיוק כמו שאתה. דברים האלה, לגבר, בסיטואציה מינית, זה הדברים הכי מרפאים שיכולים להיות. ובייחוד אם לא עומד לו, להגיד לו, אני לא צריכה ממך שום דבר. ורק להתחרמן איתך ולהיות פה ולהחזיק אחד את השני, זה מדהים בשבילי. יודעת מה קורה למערכת עצבים שלו ברגע הזה? אז זה דברים פרקטיים שאתם יכולות לעשות. וואי, מאוד אהבתי. ממש. וואו, זה משפט קסום להגיד. נכון. כי אחד הפצעים הכי גדולים שלנו כגברים, בכללי בחיים ובייחוד במיניות, שהמיניות, אגב, היא רפלקציה לחיים עצמם. רק שבמיניות אנחנו הרבה יותר עירומים וקשה ללבוש מסכות. זה מה שאני קלטתי, שאני יכול להציג את עצמי במלא צורות בחיים שלי. אבל כשמגיעים למיניות, מאוד קשה לי שהמסכות יישארו. אז אחד הפצעים הכי גדולים שלנו כגברים זה פרפורמנס, זה ביצוע. הערך שלי כגבר זה לספק את הסחורה, להביא את הכסף, לעשות את הזה, להביא את הבהירות, לסחוב, להרים, לעשות דברים. אין לי ערך אם אני לא מספק משהו. אז בחוויה המינית חייב לספק זקפה ולהחזיק, לא יודע כמה שאתה חושב שאתה צריך להחזיק, ושהיא תגמור 3 פעמים, ורק אז אולי העונג שלי משנה, ורק אז אני נחשב שאני מאהב סבבה. תחשבי איזה לחץ זה. אז בנות, תעזרו לו לצאת מהלחץ הזה. הוא לא נהנה, הוא לא שם, הוא רק בראש. לא פלא שיש לנו בעיות היום. תגרמים לו לנוח, להירגע, לא צריכה ממך כלום. ותעשי את העבודה לראות האם את צריכה ממנו משהו. צריכה ממנו משהו, לא רוצה. זה בסדר שאת רוצה שהוא יזיין אותך. זה בסדר שאת רוצה לחוות עונג איתו ביחד. אבל האם אנחנו תקועים בסרט הזה? ובכללי, בנים ובנות, מיניות זה ריקוד. זה ריקוד. בריקוד אין לי, בואי אנחנו נתחיל לרקוד, נתחיל פה, נסיים שם. זה ריקוד, אנחנו נהנים, זה מתגלה באותו רגע ופה, ומתעלסים, ואני רוצה לגעת פה ולהריח שם ולטעום וזה, בום, הנה זקפה הגיע, אוקיי, מה יקרה אם נשים את זה פה, ואז זה ריקוד, זה גילוי רגעי. זה העבודה שכולנו צריכים לעשות. אתם רוצים מיניות טובה? תאמינו לי, הייתי בכל הדברים האלה. מיניות זה ריקוד. אתם רוצים גם לתרגל מיניות טובה? תתחילו לרקוד ביחד, אגב. ותלמדו מהריקוד הזה איך לעשות מיניות. יואו. חזק. וואו. חזק. כמו שאתם רואים, יש לי הרבה כן, עברתי עם זה מסע. עברת חתיכת מסע. כן. אני לא ידעתי שיש לך כל כך הרבה ערך סביב הנושא הזה. אוי, מלא. אני ממש שמחה כאילו שגם הבאת את זה פה, כי יש לי חברה מאוד טובה שמדברת איתי על זה שהבן זוג שלה חווה חרדות ביצוע. כמובן שזה משקף לה את הערך העצמי שלה, של אולי אני לא מושכת, אולי הוא לא רוצה אותי, מלא סיפורים שהיא מספרת לעצמה למה לא עומד לו, ואז גם כשהרגע הזה קורה, אז זה ממש כזה נכנסים ללחץ כולם, ומנסים לעשות הכל כדי שזה יעמוד הנשמות. אוי, איזה לא כיף. ממש, ואני שמעתי את זה, והרגשתי שזה לא נכון. היה לי כאילו כזה, לא, זה לא יכול להיות תקין הדבר הזה, זה לא נשמע לי הגיוני. כי אני גם פגשתי את זה בחיי, כאילו מצבים שבהם לגבר לא עמד, ובחוויות שלי, טוב, אני עברתי חיים קצת משונים, אבל אני עבורי, גבר שלא עומד לו, או גבר שלא גומר, זה סיוט חיי. עכשיו, זה נשמע קצת מוזר, כי בטח... שלא עומד לו. שלא עומד לו. כי אז זה בעצם מאבק, כי הרי כשאתה הולך לזונה, זה הכי הישגי שיש. אתה הכי בא לגמור. אתה הכי בא לעשות את מה שאתה שילמת עכשיו כסף, כאילו. ואם לא עומד, או אתה לא גומר, אז הדבר הזה הופך להיות מאבק של חיים. כאילו, עכשיו,
כאילו, סיוט. אז זה היה ממש מוביל אותי, כאילו, הסיטואציות האלה, וכזה תמיד אמרתי לעצמי, כאילו, אני אוהבת גבר, אני רוצה גבר שגומר מהר. זה מה שאני רוצה בחיי. זה מה שאני רוצה, אני תקתק את זה, גם שתר מהר את הדבר הזה. לא להיאבק שם, וזה. ואז כל הגישה שלי הייתה קצת אחרת, אבל כשהפסקתי עם הזנות, וגם קצת עברתי תהליכי ריפוי פה ושם, אז הגעתי לרגעים בהם גבר חווה חרדות ביצוע, ואמרתי כזה, הרגשתי אותו. אני מבינה, אני כאילו מצליחה לראות את הכאב שלכם, שאתם מחזיקים בתור גברים, כאילו בהקשר התרבותי כזה, מה זה אומר להיות גבר. ולא רציתי להעמיס, כאילו על מה שאתם כבר חווים. אז הייתי מתעלמת מזה, ממש. כאילו, פשוט הכל רגיל. ממשיכים כאילו פשוט את המעשה האהבה הזה, פשוט מבלי להתייחס לזה שלא עומד. מעניין. כי בזנות היינו צריכים ממש להתעסק בזה, היינו צריכים להעמיד אותו. ואז לי זה גם אמר לי, פשוט נתעלם מהסיטואציה, ופשוט כאילו נמשיך כרגיל, וזה ממש סבבה גם שלא תהיה חדירה. כאילו, ואז יצא שאיכשהו הבאתי את זה למרחבים, וראיתי שזה באמת עזר. וראיתי באמת שגברים שחוו איתי חרדות ביצוע, מהר מאוד, פעם שנייה שלישית, כבר הכל היה תקין. כן. זה ממש מטפל בזה. כן, כי באמת, שחררת את הלחץ, שחררת לא את הלחץ, שחררת מעצמך את הלחץ, והלחץ הוא ה-biggest boner killer. ממש. והייתי אומר, גם לאו דווקא להתעלם מזה, אבל באמת הייתי בטקט שואל אותו, כשאתם דווקא לא בסיטואציה המינית. אחרי זה, שאתם על הספה, ואתם זה, ואתם כאילו פוצי מוצי, אולי תעלי זה, מה, אתה פתוח לדבר על משהו? כן, אוקיי. בא לי לשאול אותך בסיטואציות האלה, המיניות, שאולי אני מרגישה שלפעמים עומד, לפעמים לא עומד, ורק שתדע שמבחינתי זה מדהים, זה לא משנה, הכל טוב, אני שם איתך, אני בריקוד הזה, בחקירה הזאת, אבל הייתי רוצה לשאול אותך, אם יש עוד משהו, יש דרך הייתי רוצה שאני אתמוך אותך, יעשה לך נעים, יש משהו שאתה צריך ברגעים האלה? זה יכול אבל קצת להשתמע כאילו היא מנסה לפתור את הבעיה. אז בדיוק לא לצייר את זה כבעיה, אבל כאילו לשאול אותו, מה יעשה לו נעים? מה יעשה לו נעים? לא איך לפתור את זה. זה לא נעים מיני, אנחנו מדברים על נעים בקטע של... נעים הוליסטי, נעים... כן, זה כזה נעים רגוע. מה יעזור לך להירגע? כזה, מה יעזור לך להוריד את הלחץ שם? מה כן? שמעניין אם הוא באמת יודע, אני כזה טועה עם השיחה הזאת לאנשים שאין להם כך כלים, וזה, אם היא לא יכולה להגיע דווקא לאזורים שבו הוא יותר ילחץ. אז בא לי להגיד בקשר לזה משהו שהוא עוד חשוב לי להגיד לכל המאזינים והמאזינות, בעיקר אני פונה לגברים, גם לפני זה לנשים, כי גם לנשים יש בעיות במיניות, הן קצת אחרות, ופחות רואים אותם כעומד לא עומד, זה כזה בינארי. רטוב לא רטוב. רטוב לא רטוב, כואב לא כואב, כזה מוכנה לא מוכנה, whatever, אבל כאילו, כרגע אני אדבר לגברים, אבל אני אדבר גם לגברים וגם לנשים וכל מה שביניהם. מה שאני הבנתי במסע ריפוי הזה, אם הייתי רוצה שתבינו משהו, זה להיפתח לאפשרות שאין שום דבר לא בסדר איתכם. שאתם יצור בריא, חזק, עם פוטנציאל, עם מיניות בריאה ויפה, מדהימה, ומה שקורה זה שכולנו באנו לעולם עם מערכת הפעלה. יש לנו איזה בלופרינט, יש לנו מערכת הפעלה מסוימת, אז לבן אדם אחד זה ממש עובד, לבן אדם אחר זה ממש עובד, לבן אדם אחר, ואנחנו פשוט צריכים להבין, אף פעם לא קראנו את המניואל, את החוברת הפעלה, ולהבין, שלב א', שלב ב', הנה, אם אנחנו רוצים לעשות ככה, אנחנו עושים reset, ללחוץ על הכפתור הזה ביחד עם הכפתור הזה. זה פחות עניין של לרפא משהו שבור, זה פשוט לבוא מהבנה שהכל בסדר איתי, אני רק צריך להבין איך זה עובד. ואז כשאני מבין איך זה עובד, אני יכול שתהיה לי את המיניות הכי מטורפת בעולם. ברוך השם, תודה, עם כל הבעיות המיניות שהיו לי, היום יש לי מה שרק יכולתי לחלום עליו. איזה כיף. איזה כיף. עבדת קשה. עבדתי קשה להגיע לנקודה הזאת, אבל זה כאילו, הרבה זמן הייתי תקוע במחשבות לא משרתות, לא תורמות. ממש. אז באמת ההבנה הזאת היא שמה שלא יהיה הדבר שאתם מתמודדים איתו, אתם רק צריכים להבין את המערכת הזאת
ולעבוד עם המערכת הזאת, לא נגד המערכת הזאת. כי אני הרבה פעמים, רוב החיים שלי, ניסיתי להיות כמו מי שלימד אותי על פורנו, פורנו. אני צריך להיות כמו שחקן פורנו, אני צריך להיכנס לחדר, ושטינג, ככה זה, ואז פה, ואז 3, כאילו, ככה אני צריך לעבוד. ואם אני לא ככה, כנראה שמשהו לא בסדר איתי. לא משנה שאחרי זה הבנתי, וגם יש לי חברים שהם בתעשיית הפורנו, והבנתי שעל כמה סמים, על כמה כדורים, על כמה תוספים הם נמצאים שם, הם לא נהנים משום רגע. אז כן. וואי, אני אשמח שתביא אותם לפודקאסט. הם לא מהארץ, אז הם לא מדברים עברית. עברית. עוד לא ראיינתי מישהו שהיה בתעשיית הפורנו. כן. יכול להיות מאוד מעניין. מאוד מעניין, שובר הרבה סטיגמות שיש לנו על זה, וגם לראות את מאחורי הקלעים, שזה גם, כן, יש הרבה מה להגיע על זה. יש פה בעצם איזשהו גאפ, אומרים, בין שסיימת בעצם עם כל הדבר הזה במקסיקו, אתה מדבר כאילו סביב גיל 30 בעצם, אתה כזה מסיים את הדבר הזה? כן, פלוס מינוס, משהו כזה, נגיד. כן. ויש לנו פה איזה 6 שנים, שבתוכם גם הכרת את קרין, שזה גם סיפור, בטח יכול להיות מעניין. שנה ו4 כזה. אתם שנה ו4? כן, לא הרבה. כן. וואו, אתם הרבה זמן יחד. כן. פשוט לקח זמן עד שהיא חשפה אותך באינסטגרם. לקח המון זמן שנחשפנו. אז מבחינתי אתם חדשים. כן, בסוף שלו אנחנו מאוד חדשים. כמה חודשים, בודדים. אז אפשר באמת לדבר גם באמת על מה הכין אותך להיות מוכן לזוגיות הזאת, ואיך הדבר הזה קרה. אני בטוחה שזה יעניין את הצופים, כי הם בטח מכירים קצת. אז זה אופציה אחת. אופציה שנייה זה כזה לדבר באמת על דברים אחרים ב6 שנים האלה, שנראה לך יכולים לעניין. כן, אפשר לדבר קצת על הזוגיות, ומה גרם לי להיות מסוגל לפגוש את האישה הזאת. דבר ראשון, כל מה שעשיתי. אני קצת אומר לה, אני התכוננתי כל החיים לפגוש אותך, ולהיות מסוגל להיות איתך בזוגיות. וזה באמת נכון. כי גם הסיפור שלנו, אז בהתחלה, זה לא היה love at first sight. זה כאילו, פגשתי אותה, וזה לא היה כזה ניצוצות ווואו וכן, וזה היה כזה לשתינו. לא. כאילו, מה הקשר? לא היה בחור הזה, היא סיבלתה ממני את הדירה וכזה. ככה הכרתם? כן, היא הגיעה למקסיקו, סיבלתה ממני את הדירה. אני שלחתי עליה מלא, כי חברים שלה הציגו אותה בצורה ממש גרועה. איך הם הציגו אותה? היא מפיקת על מתל אביב, די-ג'יית, קואוצ'רית עסקית, מעבירה מנחה עם מרינה, אז ישר חשבתי שהיא גם מנחה מרחבי מיניות כאלה, אז כאילו אמרתי, אני יודע מי זאת, והיא אושיית אינסטגרם, לא הציגו לי אותה כאילו בצורה, מישהו אחר היה אומר, וואו, כאילו, כן, לי, כאילו זה כן נכון לגביה. זה גם נכון, אבל זה לא הדברים, אני לא הייתי מציג אותה ככה. איך אתה היית מציג אותה? אני הייתי מציג אותה כאישה, דבר ראשון, אישה. הייתי מציג אותה כאישה חזקה, אדמתית, עם לב עצום, שיש לה אינסוף אהבה לתת. הייתי מציג אותה כמנחה, מנהיגה, והייתי מציג אותה כאישה שהולכת עם תפילה. עם תפילה מאוד חזקה. אבל זה מה שעושה לי את זה, הדברים האלה. אמונה. אז כן, אז נפגשנו ככה, והייתי במין כזה השלכה עליה, ולקח לי רגע לחדור דרך הסיפור הזה, שבעצם סיפרתי לעצמי, שסיגלתי עליה. ולאט לאט זה היה ככה, והתחלנו להכיר, ובעצם... איך הכרתם בעצם אם סיבלתת על התדירה? מה קרה, כאילו... המשכתם לדבר בעצם? היינו בעיירה מאוד קטנה במקסיקו, והחברים שלה היו חברים שלי, וחברים שלי החברים שלה, אז יצאנו למסיבות ביחד, לאקסטטיק דנסים, והלכנו לטיול מפלים ביחד, כולם ביחד. זה היה כזה חבר'ה כזה, חבורה. ואז הלכנו לאיזה טיול מפלים, והיינו אמורים להיות כולנו באותו חדר, ואז היא אמרה, לא, אי אפשר להיות 4, היינו 4 באותו חדר. צריך 2 חדרים, אז היינו עם עוד זוג, אז פתאום יצא שהם בחדר, ואנחנו בחדר בטיול זוגי של 3 ימים. ואני, אוקיי.
וקרו הדברים שקרו, ואז הלכנו לריטריט שתיקה ביחד, ואז ישבנו באיזה טקס ביחד, והאהבה פשוט התחילה לקרות, ורק העמיקה והעמיקה, וממשיכה עוד להעמיק. אוי, זה ממש סיפור קסום. כן. זה ממש כזה, היוניברס כזה הצמיד ביניכם. ממש, ממש. אני אפילו היה לי רגע שהתנגדתי, אמרתי, לא, מה הקשר? היא גר בישראל, אני לא גר בישראל, אני לא מתכוון לגור בישראל. אלוהים, תשחרר אותי, מה אתה רוצה? ואלוהים היה ממש התעקש איתי, אמר, לא, עכשיו אתה גר בישראל. אני עכשיו עכשיו מוכן... בדיוק עברתם דירה. כן, אנחנו ממש היום העמסנו את הדירה שלה מתל אביב, ואנחנו עברנו לעמיקם בעצם. אז אנחנו עושים בייס שיהיה לנו חצי מהשנה. אני מוכן כרגע לחתום על חצי מהשנה בישראל, וחצי מהשנה לא בישראל. אז הרבה שינויים קרו לי מהחיים מאז שפגשתי אותה. זהו, גם אני זוכרת באמת שהיא עברה לגור איתך בחול, שגם לה בטח זה היה מאוד מאוד מורכב, כי הבייס שלה הוא בארץ, היא כזה עשתה את ההקרבה הזאת עבור הזוגיות, ועכשיו זה כזה, it's your turn to pay the... אנחנו שנינו משלמים את זה ביחד, אבל זה יופי שזה כבר לא מרגיש כמו לשלם, זה מרגיש ממש כמו דרך משותפת. אתה מרגיש את זה ככה? אתה ממש כאילו בטוב עם זה שעכשיו אתה בארץ? עכשיו כן. היית מדברת איתי לפני 3 חודשים, הייתי אומר, אין מצב. אני דיברתי איתך לפני 3 חודשים, אני ראיתי את הפרצוף. אין מצב בעולם שאני אני ראיתי את הפרצוף שלך אז. כן, אז ממש תודה על התהליכים. ועל הריפוי שלי מול הארץ ומול השורשים שלי, ושהאישה הזאת מכניסה לחיים. זה מטורף, מה הספיריט עושה לנו. ממש. כאילו, אין לנו באמת מושג לאן העולם ייקח אותנו. אין לנו שמץ. לא. אנחנו צריכים לבטוח, ממש לבטוח. אבל כן, תשמעי, הזוגיות, כמו את בטח יודעת, האוניברסיטה הכי גדולה של החיים. נפגוש שם את כל הצללים והפצעים הכי גדולים שלא ריפינו עדיין. ומה שנקרא לחגור חגורות, אז אני במסע הזה, את במסע הזה, חלק מהמאזינים שלנו, ובאמת, כן, הרבה עבודה שיש לעשות שם. וזה גם מה שאני עושה בעבודה שלי, אני תומך גם בגברים, בהעצמה זכרית, ולהגיע לגבריות בריאה ומועצמת, וגם בזוגות כדי להחזיר, לפתח, להעמיק אינטימיות, להצית בחזרת התשוקה, למיניות שהם רוצים להגיע, לבנות את הבית ואת המקדש שהם רוצים שהזוגיות שלהם תהיה, תקשורת מקרבת ובטוחה, ובאמת כל הדברים האלה, זה באמת, זה עולם, זה עולם, זה כיף. מדהים, אז קודם כל תודה שבאת לחלוק איתנו את המסע שלך, מאוד כיף לדבר איתך. כזה אתה מאוד אותנטי ופתוח, וגם באמת יש לך המון המון ידע שצברת מתוך המסע הזה, אז איזה כיף שזכינו לשמוע את זה, ושכזה תפסנו אותך פה בארץ, לדבר את כל זה. באמת, בקלות יכולת להיות במקסיקו בכלל. נכון. וזה שאתה בכלל פה בארץ זה מאוד מיוחד, וגם לי זה כיף ברמה האישית, להעמיק את הקשר איתכם, וזה שאתם חברים שלי היום. איזה כיף לי. כן, ממש כיף לגלות אותך ואת גל, ולהמשיך להפיץ את מעניין, אני פשוט לא אפסיק לעלות לי מלא רעיונות, תוך כדי שאתה מדבר על כמה דברים אנחנו יכולים לעשות יחד, כאילו, חייבים לעשות איזושהי סדנה משותפת, כאילו, 4תנו. זה יכול להיות כאילו, וואו. גם אני ראיתי בסטורי של קרין, שאתם רוקדים גם את הקונטקט דנס, ואני לא ידעתי שאתם יודעים. אני לא ידעתי, לא היה לי שמץ. ואתם רוקדים ממש טוב. זה היה יפה. ממש. אני ממש אשמח לשיעור, לי ולגל. למרות שגל טוב, אבל אני קצת עדיין צולעת בזה. יכול להיות מגניב לעשות איזשהו אולי ריטריט יום, ואז כזה נעשה איזה משהו לזוגות, ונעביר אותם דרך כל מיני דברים, גם כזה אולי ריקוד, ואולי כזה איזושהי סדנת שיתוף, ואולי כזה משהו שמדבר אולי על מיניות בריאה, לא יודעת, זורק איתך פה כוונה. יש לא מעט דברים שאנחנו יכולים לעשות. אבל אנחנו צריכים לעשות משהו יחד, אני אומרת לך. תדבר עם קרין שאתה חוזר הביתה, נדבר עם גל, נשכנע את כולם, ונתחיל, נפיק משהו. יאללה. כן? אהלן וסהלן. יש. טוב, אז
אז זהו בגדול. הצלחנו, עשינו את זה. עשינו את זה. אז טוב, כמה דברים לסיום, תקשיבו רגע, תהיו איתנו. א', אם אהבתם את הפרק, אז בא לי שכזה תהיו יותר אינגייג', כאילו, כי אתם כזה שומעים, מקבלים את כל המסקנות ונעלמים, אז לא, הפעם אני רוצה שתדברו איתי, תכתבו או בתגובות, יש גם בספוטיפיי וגם ביוטיוב אפשרות לשים תגובה, כזה תכתבו כזה, איך הייתה לכם החוויה מהפרק, אני רוצה כזה לקבל יותר פידבקים ממכם, אפילו לייק, אם אין לכם כוח לכתוב, זה גם טוב, ואם ממש בא לכם, אז אפילו תכתבו לנו באינסטגרם, לי ברמה אישית, או אפילו לאורי, כזה מה הייתה החוויה שלכם מהפרק, כי זה מה זה נותן משמעות, כזה שאנחנו מקבלים את הפידבקים האלה, אז זה יעזור, גם אפילו דירוג כזה לפודקאסט, גם ממש יעזור לנו להפיץ יותר את הדבר הזה, כי זה משפיע כזה על החשיפה, אבל זה בלי קשר. ודברים חדשים כזה שאנחנו עושים בכלא דמיוני, אז הדבר הראשון, יש לי מיזם חדש שאני הולכת לעשות. אני לא יודעת אם סיפרתי לך על זה, למרות שנראה לי שכן סיפרתי לך על זה. שמעת על Owning Your Story? כן, סיפרתי. יש, אוקיי, סיפרתי לך, ידעתי, אני כאילו מדברת על זה כל היום, אז אני כבר לא זוכרת למי אמרתי מה. אבל הרעיון של Owning Your Story, זה בגלל שהרבה... קודם כל מלא פונים אלינו כדי להתראיין בפודקאסט, כדי להוציא את הסיפור שלהם. וכזה אמרתי, יכול להיות מעניין לבוא ובעצם לתת את השירות הזה, של לראיין מישהו לפודקאסט, לא תחת כלא דמיוני, אלא בעצם שמישהו עכשיו יבוא ויספר את הסיפור שלו מולי, אני אראיין אותו, גם באולפן הזה ממש, אבל בשבילו, ולא בשביל... הפודקאסט של כלא דמיוני. זאת אומרת שאחד, הוא יכול ממש לבוא ולהוציא את כל סיפור חייו, עד כמה שניתן במסגרת של שעתיים, כן? אני אוביל אתכם לאן שאתם צריכים, וככה להגיד בקול את הסיפור שלכם, שזה כבר מאוד מאוד עוצמתי ומחבר אתכם למה שקרה, ועוזר לראות כזה את התמונה מלמעלה, כזה מה עברתי. ודבר שני, זה גם ממש לקחת בעלות על זה, כך שאם אתם רוצים, אחד אתם יכולים ממש להפיץ את הסיפור שלכם בעצמכם, אתם תקבלו את הפרק הזה, ותוכלו להעלות את זה לפלטפורמות שלכם, אם זה ליוטיוב, אם זה לעשות מזה רילסים ולהעלות את זה לאינסטגרם, או אם אפילו סתם לשמור את זה לעצמכם, כפריט נוסטלגי, היסטורי, אולי לנכדים, כזה יום אחד. גם אני יכולה להגיד לכם שיש משהו בלראות את עצמך מספר את הסיפור שלך, שעוזר לך ממש להבין תובנות יותר גדולות על החיים. והדבר הכי מגניב מתוך הדבר הזה שאני הולכת לעשות, וגם אתה הולך לקבל את זה, כן. אני בעצם, מה שאני עושה, אני מתמללת אחרי זה את הפרק, ובמקרה שלך את שני הפרקים, ואז אני מעבירה את זה ל-AI, אני עובדת גם עם קלאוד וגם עם ChatGPT, ויש לי כל מיני פרומפטים שבניתי כדי להעמיק מה בעצם הכלא הדמיוני. זאת אומרת, מה האמונות שלך, מה הדפוסים, כל מיני פערים שפספסת, כל מיני דברים שאתה יכול ללמוד מתוך הסיפור שלך. ואז החוויה פה זה הרבה מעבר ללספר את הסיפור, זה ממש להעמיק בסיפור שלי, להבין אותו, ללמוד ממנו ולהשתמש בדבר הזה ככלי להתפתחות אישית. אז בקיצור, המיזם הזה ממש מתחיל בקרוב, ואני עכשיו פותחת לזה ממש פיילוט, אז מי שכזה רוצה להיות חלק מהפיילוט, וזה יהיה בעלות הרבה יותר מוזלת, מוזמן לכתוב לי הודעה. וגם, אני כן אגיד שהמיזם הזה גם ממש מתאים, למישהו שיש לו איזה אבא, אמא, סבא, סבתא, שכזה רוצים כזה לתת תיעוד לסיפור שלהם, ככה שישאר משהו כזה מאוד עוצמתי מהם, כי סבא שלי נפטר, וכזה אמרתי, איך לא דיברתי איתו על הסיפור חיים שלו? כאילו, איך אני לא יודעת את כל הפרטים האלה? תחשוב שהיה לי פרק כזה איתו, שיכולנו אחרי זה לצפות בזה, או כאילו בכלל שהייתה לי את ההזדמנות לשמוע את הדרך שלו. אז עכשיו אני מביאה את סבתא שלי למיזם גם. אמרתי, ברור, כאילו. ואני הולכת לראיין אותה על סיפור חיים שלה. אנחנו כמובן לא נפרסם את זה כי היא לא רוצה, אני אשמח לפרסם את זה, אבל אנחנו נשמור בעצם את התיעוד הזה ממנה, וגם היא תזכה להוציא ולעבור כזה על הסיפור חיים שלה. בקיצור, אם מעניין אתכם, אתם ממש מוזמנים. וזהו, כאן הסתיימה שיחת מחירה. ואז, מה אתה חושב על הרעיון? זה עכשיו שעשינו? לא, על הרעיון שלי. מעולה.
כן? מעולה. אני חושב שזה יכול לתת מלא. איך החוויה שלך, נגיד, כמרואיין? כי זה די דומה, נגיד, למה שיהיה. מאוד נהניתי. בסוף, קטי שואלת את השאלות שמוציאות ממך את הסיפור, אז היא באמת עוזרת לנו לספר את הסיפור, שאנחנו לא יודעים שאנחנו רוצים לספר. אז זה ממש נחמד. איזה כיף. ממש ממליץ. אז חכה שתקבל את התובנות. וואי. חכה שתקבל את התובנות. מה הכלא שלי? מה הכלא הדמיוני של אורי? בואו נראה אם תצליחו לנחש, תכתבו לנו בתגובות. איזה כלא עוד לא שברתי. ממש. טוב, חברים, אז תודה לכם, ונתראה בפרק הבא.